עכשיו, היו היה איש שחקר את הרצון של עצמו. חקר, הוא רצה משהו. והוא חקר את הרצון הזה, הוא ניסה להבין למה הוא רוצה את הרצון הזה, עד כאן הבנו. והיו לו כל מיני תשובות. למה הוא רוצה את הרצון? למה הוא רוצה משהו? הוא חקר, למה אני אוהב אותה, למה אני רוצה לעשן, חקר נושא מסוים. והיו לו הרבה מאוד תשובות. הרבה מאוד תשובות לשאלה הזאת. והוא לא ידע, התשובות האלה נכונות, לא נכונות, כן נכונות, זאת הסיבה האמיתית, לא אמיתית, לא ידע. הוא שאל איך אני יכול לדעת. עכשיו אני אתן עוד רעיון, כשאתה חוקר נושא, איך אתה יכול לדעת אם ועד כמה התשובות שלך נכונות. מה אתה נגיד שואל את עצמך, למה אני אוהב אותה. מה שאתה צריך לעשות זה לקחת נייר ולרשום למה אני אוהב אותה. אוקיי? אז ועד מתחת לזה לרשום את התשובות, כי היא עושה לי טוב, כי טוב לי שאני איתה, כי אני מתגעגע אליה, לרשום את זה. לרשום מלמטה, אוקיי? לשאול את עצמך, האם נראה לי שאולי זה תשובות הגיוניות? אולי זה הגיוני? התשובה תהיה כן. אחר כך אתה צריך לקחת עוד נייר אחר, ולרשום בו... ולרשום בו משהו שנראה לך שהוא לא הגיוני. לדוגמה, נגיד שיש מישהו שהוא לא אוהב מישהי, הוא נגיד אוהב מדוזה. הוא כל היום וכל הלילה רוצה מדוזה. זה מה שהוא רוצה. אז אתה רושם, למה אני אוהב את המדוזה? רושם למעלה. ואז אתה לוקח את התשובות שענית פה על למה אני רוצה את הבחורה, ושם את זה על למה אני רוצה את המדוזה. ובודק האם זה נשמע הגיוני או לא הגיוני. ואתה תראה שזה נשמע הגיוני באותה מידה. זאת אומרת, למה אתה אוהב את המדוזה? כי אני אוהב אותה, כי היא עושה לי טוב, כי כשאני איתה זה אני מתגעגע אליה. יש לה אור חלק. זה התשובות שענית פה, הן מתאימות גם למדוזה. עכשיו, כשאתה רואה את השאלה למה אני רוצה מדוזה, ואתה אומר, רגע, אבל זה לא עונה לשאלה. אז זה גם לא עונה לשאלה למה אתה רוצה את הבחורה. אתה צריך, כי התשובות הן גנריות, הן כלליות מדי. זאת אומרת, למה אתה מעשן? למה אתה רוצה לעשן? כי אני לא יכול בלי זה, כי בלי זה אני מרגיש רע, כי בלי זה משעמם לי, כי זה נותן לי תעסוקה, כי זה גורם לי להרגיש שאני לא לבד. תשובות הגיוניות, נכון? עכשיו תיקח משהו שנראה לך לא הגיוני. נגיד בן אדם שמגרד את התקרה עם מזלג. תרשום, למה אני מגרד את התקרה עם מזלג? תרשום. מה זה למה אני, אבל אני לא עושה את זה. לא הבנתי, כאילו מה, לדמיין שאני? מישהו, למה הוא מגרד את התקרה עם מזלג? כן, אנחנו רוצים לבדוק אם התשובה עונה או לא. אז תחשב שיש עכשיו מישהו משוגע בית משוגעים, שאנחנו שואלים אותו, למה אתה לוקח מזלג וגורף בחול? ואז אנחנו בודקים עם התשובות שאני... אבל כן, עכשיו ניתן עוד אותם תשובות. כי זה גורם לי שאני לא ארגיש לבד, ובלי זה ישעמם לי, וזה עושה לי טוב, וכשאני עושה את זה אני נרגע. התשובות האלה שלך שאתה נתת לסיגריה, הן מתאימות בדיוק להוא שעושה דבר שנראה לך לא הגיוני. אז למה על מה שהוא עושה אתה אומר שזה לא הגיוני, ועל מה שאתה עושה זה כן הגיוני? אם זה תשובות טובות, אז זה יכול להיות טוב לכל דבר. בוא ניתן דוגמה למתי תשובה תהיה נכונה, לדוגמה. נתתי את הדוגמה, למה אתה נגיד לובש מעיל? כי קר לי. ואני לא רוצה שיהיה לי קר. וכשאני לובש את המעיל לא קר לי. עכשיו בוא נרשום את זה על משהו אחר. למה אתה הולך לסרט בקולנוע? התשובה קר וזה לא קשורה. זאת אומרת שהתשובה שאתה נתת על המעיל הייתה נכונה, היא קשורה למעיל. היא לא הייתה תשובה כללית, היא הייתה תשובה שנכונה ספציפית למעיל. הוכחה, היא לא מתאימה לשאלות אחרות, לשאלות דומות. אבל אם התשובה שלך מתאימה לשאלות אחרות, זה סימן שהתשובה שלך לא נכונה. לדוגמה, למה אתה לובש מעיל? כי זה נחמד לי, כי זה נעים לי, כי זה טוב לי, כי זה מוצא חן בעיניי, כי זה עושה לי טוב. כל מיני כאלה. זה תשובה, התשובות האלה טובות, גם לבן אדם שאוכל נייר. למה אתה אוכל נייר? כי זה עושה לי טוב, זה טוב תשובות. עכשיו, אם אתה אומר למישהו, למה אתה אוכל נייר?
אז הוא אומר לך, כי זה עושה לי טוב, מה אתה תשאל אותו? אבל למה זה עושה לך טוב, נכון? ואני אומר לך, למה אתה רוצה אותה? כי זה עושה לי טוב. אבל למה זה עושה לך טוב? זה לא תשובה. כי התשובה שלך היא נכונה לכל דבר. עכשיו תתרכזו, יש רמות של תשובות גנריות, של תשובות כלליות. ככל שתשובה שלך יותר גנרית, היא תתאים ליותר דברים. אוקיי, אבל יכול להיות שתהיה תשובה שהיא לא תתאים להרבה מאוד שאלות אחרות, אבל עדיין גנרית, היא עדיין מתאימה לשאלות אחרות. אתה תשאל את עצמך שאלה, ואתה תיתן תשובה. והתשובה שלך היא גנרית, שזה אומר שהיא מתאימה לשאלות אחרות. אבל היא לא מספיק גנרית, ולכן היא לא מתאימה לכל השאלות האחרות. זאת אומרת, גם כאן יש מיומנות, לדעת מה השאלה המקבילה, שאם אני אציב את התשובות שלי בשאלה המקבילה, שזה יתאים לשאלה מקבילה, ושעדיין אני אבין שזה לא תשובה. יכול לתת דוגמה. למה אתה אוהב אותה? כי היא נותנת לי תשומת לב. אוקיי, נגיד. עכשיו, זה... עכשיו דוגמה, למה אני לובש מעיל? כי זה נותן לי תשומת לב. זה לא קשור, אז הנה זה התשובה נגיד. נכון, אבל נגיד, כי היא נותנת לי תשומת לב, זה גם כן, זה עדיין גנרי קצת. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, למה אני אוהב את החתול? כי הוא נותן לי תשומת לב. או למה אני, תיקח משהו שהוא לא הגיוני, נגיד, למה אני אוהב את השכן מלמעלה שזורק עליי, שופך עליי מים? כי הוא נותן לי תשומת לב. גם הוא נותן לך תשומת לב, הוא שופך עליך מים, הוא שם לב אליך, שופך עליך מים. אבל זה לא תשובה, נכון? אז למה פה זה תשובה? יש תשובה שהיא יותר, יותר באמת ממוקדת לצורה של השאלה, אבל עדיין גנרית, כי אתה לא אומר, כי זה לא סגור בכל ההנחות יסוד. משהו חסר לך בתשובה. עכשיו, אם התשובה שלך מתאימה לעוד שאלות, אז היא לא באמת התשובה, כי היא כללית מדי. וזה בטוח נכון? זאת אומרת, אם יש תשובה, הסיבה שאני מוצא לשאלה, למשהו מסוים, לשאלה מסוימת זה אומר ש... ואם היא טוענת לשאלות אחרות זה אומר שהיא לא נכון, שזאת לא הסיבה? אלא אם כן שני הדברים זהים. בוא ניתן דוגמה. למה אתה לובש את המעיל הזה? כי קר לך, נגיד. כי קר ואני לא רוצה שיהיה שקר, אוקיי. ולמה אתה לובש סוודר? הנה, זה אותם תשובות. את התשובה הזה גם תהיה על זה, נכון? זה אומר שהתשובה שנתת על המעיל היא לא תשובה מלאה. למה לא תשובה מלאה? בוא נבדוק. כי אם... מה אני שואל לך? למה אתה לובש מעיל? אתה אומר לי כי קר לי, אני לא רוצה שיהיה לי קר, והמעיל עושה שיהיה לי חם. וכשאני לובש את זה נהיה לי חם. אוקיי, למה לבשת נעליים? כי קר לי, ואני לא רוצה שיהיה לי קר, ושמתי נעליים, נכון? אז מה אמרתי? שאם זו אותה תשובה, אם התשובה שלך מתאימה לעוד משהו, זו לא התשובה מלאה. למה? כי אם זה מתאים לעוד משהו, זה אומר שיש עוד משהו שיכול לספק לך את מה שזה מספק לך. אז בוא נחזור למעיל. אז אם אני אגיד לך, אז למה אתה לובש מעיל? תגיד כי קר לי, אני לא רוצה שיהיה לי קר, וכשאני שם אותו לא קר לי. אוקיי, אני אגיד לך, אבל למה מעיל? אתה גם יכול לשים נעליים. אבל גם נעליים נותנות לך את זה. אז תגיד לי, לא, אבל אני רוצה שלא יהיה לי קר בידיים, ובידיים רק המעיל נושא לי שלא יהיה לי קר. אז זה התשובה המלאה, וזה לא יכול לעבוד על הנעליים. כי התשובה הזאת לא תתאים לנעליים. אתה לא יכול להגיד שהנעליים נותנות לך שלא לך קר בגוף. זאת אומרת, אם יש משהו דומה, אז אתה מדייק את ההוא עוד טיפה כדי שהתשובה תהיה מצב שהוא לא... כי בסוף, כשאנחנו שואלים אותך למה אתה רוצה משהו, זה כמו לשאול למה הצורה הזאת מחויבת. אז אם ההנחות יסוד שגורמות לצורה הזאת להיות מחויבת, הן מתאימות לעוד משהו, אז זאת אומרת שיש עוד משהו שמתאים לזה, אז למה דווקא זה ולא זה? אז בשביל שזה יהיה מחויב, חייב להיות שיש משהו בזה שאין בשום דבר אחר. וזאת אומרת שאתה חייב למצוא תשובה שהיא לא תתאים לשום שאלה אחרת בעולם. זאת אומרת, אם התשובה שלך מתאימה לעוד משהו בעולם, זה אומר שהתשובה שלך היא לא מלאה. מצד שני, כל דבר זה ככה. כל דבר זה אחד בלבד. מצד שני, לא יודע איזה צד שני, לא יודע מה הצד הראשון, איך הגענו לצד השני, כל דבר זה ככה, ככה מה? כל דבר, אני יודע מה זה כל דבר, זה ככה. הוא ייחודי, כל דבר. חכה, מצד שני. מה הראשון, מה השני, לא ראיתי פה שני צדדים. כל דבר זה ככה,
ככה מה? מי ככה? ככה בשני או ככה בצד השני? לא הבנתי. כל דבר הוא ייחודי, כל... אתה יודע, לא מבין מה אתה אומר בכלל. לא, אתה אומר שיש צורה... אני מבין שאתה אומר. ממה שאני הבנתי, שאמרת, אמרת שאם אני אוהב צורה מסוימת, אז אני צריך לזהות את הדברים שאני אוהב בצורה מסוימת, ואם הדברים האלה אני יכול להלביש אותם על צורה אחרת, אז למעשה, הצורה האחרת יכולה להחליף לי את הצורה הקודמת. אז אני צריך לחפש מה ייחודי בצורה מסוימת. אז עצם זה שזה שתי צורות שונות, זה כבר יש הבדל ביניהן. אבל זה לא אומר למה אתה רוצה את זה ולא את זה. ולמה אתה רוצה את זה ולא את זה? יש, לכל דבר יש תכונות ייחודיות משלו. אבל למה אתה רוצה את זה ולא את זה? אני יכול אפילו להגיד, בגלל תאריך ושעת הלידה של הצורה המסוימת הזאת, שזה ייחודי לכלל. אתה צודק, ואז אני אשאל אותך, ולמה אתה רוצה דווקא את התאריך הזה? מה תהיה התשובה? כי יש איזה מספר יפה. אבל התשובה זה מספר יפה, מתאים גם לאו, גם זה מספר יפה, גם 9999 גם זה מספר יפה. אני יכול אבל להלביש על זה תיאוריה שלמה. אז תלביש, מה? שמה? אני יכול לתת לזה איזו תחזית אסטרולוגית שהיא אחת במינה לתאריך המסורה. זה מה שאמרתי, אז בסוף יש משהו ספציפי לספציפי הזה, שזה לא מתאים לאחד אחר, זה בדיוק מה שאתה מסכים איתי. כי אם זה היה כללי, אז זה יכול להתאים גם למשהו אחר. כן, אבל אני אומר שאם לוקחים את הדוגמה של התחזית האסטרולוגית, אז זה בתוקף על כל צורה. ואז כל צורה היא שונה בהכרח. אתה צודק. זה גאונות על. זה מה שהתכוונתי. אתה תתן דוגמה ספציפית. לדוגמה, בוא נתן דוגמה. מה? מה אנחנו שואלים? מה התשובה שלך? אנחנו שואלים למה אתה, מה נגיד שואלים? למה אני אוהב מישהי. כן, תשובה, אני אוהב אותה כי, לפי התחזית האסטרולוגית שלה, מה? היא? כי היה לי איזשהו סיפור מסוים איתה ודברים שעברתי איתה. זה נגיד תשובה שלי. אני בגלל זה אוהב אותה. ואני רוצה להמשיך את הסיפור הזה. איזו צורה אחרת יכולה להחליף לי את זה? אוקיי, עכשיו, קח מישהו אחר, זה יכול להיות, זה כללי, על כל בן אדם אתה יכול להגיד, למה אתה נגיד מחבל מתעלל בך, אני אומר לך, למה אתה אוהב את המחבל הזה? זאת אומרת, כי אני והוא עברנו דברים ביחד, ואני רוצה להמשיך את הדברים האלה, כי אני רוצה את הסיפור הזה. זה הגיוני? כן. אז הכל הגיוני. אז אם הכל הגיוני, למה אני לא רוצה אותה? כי עברנו דברים ביחד, ואני לא רוצה להמשיך את הסיפור הזה. זה גם הגיוני, נכון? הכל דבר, בסדר, אז... אז זה לא אומר כלום. טוב. אז תגיד, למה אתה רוצה את הסיפור הזה? למה דווקא את הסיפור הזה? אתה לא הבנתי כל כך על התשובה שלך, כאילו בהקשר, בסיפור הזה פה. הוא אמר שהוא רוצה אותה כי הם עברו ביחד משהו מסוים. כן, אבל זה נכון כללי. למה אתה, אבל אם כל אחד עברת משהו מסוים, אתה לא אומר למה אתה רוצה את המשהו מסוים הזה. להגיד כי עברתי את המשהו מסוים, אתה יכול להגיד על מאה דברים. למה אתה כל היום רוצה להיות עם החולצה שלך ואתה לא מוכן להוריד אותה אף פעם? כי עברת איתה משהו מסוים. היה מישהו שהוא היה לו חרדת חולצה. הוא כל היום היה עם חולצה מסוימת, הוא פחד להוריד את החולצה. זה מה שהוא פחד. לא משנה מה הוא היה עם החולצה הזאת, יום ולילה עם החולצה הזאת. שאלו אותו, מה יש לך מהחולצה הזאת? הוא אמר, תקשיב, אני והחולצה הזאת עברנו דברים מסוימים. אני לא רוצה, אני רוצה להישאר עם החולצה הזאת. זה הגיוני? או שתגיד שהוא משוגע? תגיד שהוא משוגע, אה? הגיוני גם, כאילו, אתה יכול להגיד את זה? אז הכל הגיוני, היה אחד שאימץ יתוש. אתה אומר, למה אתה מאמץ את היתוש? הוא אומר, אל תשאל, עברנו דברים ביחד, ואז אני רוצה שהיתוש הזה יהיה איתי כל הזמן. היתוש, את הפגר של היתוש. בסדר, זה הגיוני, הכל הגיוני. אז זה הכל הגיוני, אז אין בעיה, אתה באמת חושב שזה הגיוני? אז אתה הגיוני כמוהו. רגע, אבל הסיפור עם הבחורה הוא הכי הגיוני מכל הדוגמאות. אם הוא יגיד לך, אם עכשיו מישהו מאמץ, מישהו יש לו כל הזמן מחזיק ג'וק מת ביד שלו, אתה אומר, למה אתה מחזיק את הג'וק המת? כי עברנו דברים ביחד ואני רוצה שהסיפור הזה יימשך. מה היית אומר? היית אומר לו, אבל מה עברתם? למה אתה רוצה שהסיפור הזה יימשך? נכון שהיית שואל אותו את זה? אז אותו דבר גם לגביך. מה עברת איתם? למה אתה רוצה שזה...